אבל זה וורד של החידה הקדוש. כולם מכירים את הגמרא במסכת יבמות. הגמרא מספרת שכשדוד המלך הלך להרוג את הפלישתי, את גוליית, ברמה. אז הוא בא לשאול המלך ואמר לו, אני אלך להרוג את הפלישתי. אמר לו, שאול, אתה מסוגל? הוא אמר לו, כן, גם את הארי, גם את הדוב יקע עבדיך. ומי יערה לזה? אין לי בעיות איתו. אמר לו, שאול, ויש לך גם שריון, אתה יכול ללכת לקרב? אמר לו, אין לי שריון. אמר לו, נתן לך את שלי. מה הבעיה? השריון זה ברזל, זה לא חולצת טריקו. ושריון ברזל מתאים לגוף של האדם. שאול היה גבוה משכמו ומעלה. ודוד הוא הקטן. שם עליו את השריון המלכותי, וזה יסתדר עליו בנס קומפלט. אז שאול ראה את זה, הוא הכפיר. כי הוא ידע, מה שאמר לו הנביא, כבר קרא השם את מלכות ישראל מעליך, ונתנה לרעך הטוב ממך, הוא עוד לא ידע מי זה. עכשיו שהוא ראה שהשריון המלכותי מתאים לדוד באופן ניסי, אמר בואי נזה הוא. דוד המלך ראה שהוא ככה לא מסתדר לו לשאול, אז הוא אמר לו, תראה, זה כבד עליי, לא רגיל לזה, ככה זה חזרה. ודוד הלך. לקח 5 חלוקי נחל, לקח מקל. שאול, אומרת הגמרא, הוא קרא לאבנר בן נר, ואמר לו, בין מי זה הנער? שואלת הגמרא, מה זה בין מי זה הנער? הוא לא יודע, הוא מכיר אותו. עונה הגמרא, הוא שאל אותו, תגיד לי, הוא הרי משבט יהודה. אז הוא משבט של מלכות. השאלה הוא ממשפחת פרץ או ממשפחת זרח. בין מי זה הנער, מאיזה משפחה הוא? אם הוא ממשפחת פרץ, אז הוא יהיה במקומי. בא דואג האדומי, ששנא את דוד, ואמר לו, עד שאתה שואל אם הוא ראוי להיות מלך, אולי תשאל אם הוא ראוי לבוא בקהל. בקהל השם. כי סבתא שלו מואביה, וכתוב בתורה, לא יבוא עמוני ומואבי מקהל השם עד עולם, על דבר השם לא קידמו את זה, בלחם ומים, בדרך, בצאתכם ממצרים. אמר לו אבנר, אבל כתוב עמוני ומואבי, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. אז הוא אמר לו, אולי אתה רוצה להגיד לי גם כן שממזר ולא ממזרת? כתוב בתורה לא יבוא ממזר. אז מה, גם זה הכוונה רק ממזר ולא ממזרת? אמר לא, פה כתוב על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. ואין דרכה של אישה לקדם, אז אין לנו טענות נגד הנשים המואביות, רק נגד הגברים, לכן. אמר לו דואג, מה פתאום? היה להם לקדם אנשים לקראת אנשים, ונשים לקראת נשים. יש לנו טענה נגד הנשים המואביות. מה, אין דרכה של אישה לקדם? לקדם לגברים? לא, אבל נשים לנשים, כן. ואבנר לא ידע מה לענות. אמר לו שאול, לך תברר בין מי זה האלם. מקודם אמר לו הנער, ועכשיו אלם. אומרת הגמרא, אמר לו, נתעלמה ממך הלכה, לך תברר. וכמעט עמדו לפסוק הלכה, שדוד לא יכול לבוא בקהל. ברגע האחרון, הקדוש ברוך הוא שלח לשם את עמסה בן יתר, והוא אמר, רבותיי, אין ויכוחים, כך מקובלני מבית דינו של שמואל הרמתי. שמואל הרמתי זה שמואל הנביא. עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, נגמר הוויכוח. עד כאן הגמרא. יש לי שאלה רבותיי, מה היה קורה אם היה כתוב לא בתורה, לא יבוא עמון ומואב? עכשיו כתוב עמוני, מואבי. אז זה עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. אם היה כתוב בתורה, עמון ומואב. מה זה היה כולל? גם נשים. גם נשים. והיינו מפסידים את ספר התהילים. לא עבר? והיינו מפסידים... תודה רבה לך. נזכה לעשות הגברה לרמב"ם בתחילת המדינה. אתם שומעים רבותיי, אם היה כתוב לא יבוא עמון ומואב, היינו מפסידים את ספר התהילים, דוד לא יכול לבוא בקהל. אז מי הציל את המצב? היוד הקטנה הזאת של עמוני ומואבי, זה מה שהציל את המצב. היוד הזאת, נכון? עד כאן הגמרא, ועכשיו מגיע הרב הקדוש החידה. אומר החידה, על זה אמר דוד המלך. על זה אמר דוד המלך בפרק פ"ו בתהילים, עשה עימי עוד
לטובה. ויראו שונאי ויבושו, כי אתה השם עזרתני וניחמתני. עשה עימי עוד לטובה. יפה. עכשיו אפשר להתחיל. עשינו הקדמה ככה למי שבא מוקדם, אבל עכשיו נתחיל את אני רואה שעוד מגיעים, אז אולי... עם מה? שמה מפרתך בשרי. לא, אתה מתכוון לוורט אחר, של הגאון מווילנה. כן, משתלב מאוד, זה וורט אחר. הגאון מווילנה אומר על אותו הדבר, שרים רדפוני חינם וברך פחד ליבי, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. זה פסוקים שכתובים בפרק ק"ט, כמובן. אומר הגאון מווילנה, התורה שבכתב נקראת דיבור. למה? מדברים שם. וידבר השם, וידבר משה. בתורה שבעל פה לא תמצא דיבורים, רק אמירות. אמר רבא, אמר רבי, רבי עקיבא אמר, כולם אומרים. לכן תורה שבכתב נקראת דיבור, תורה שבעל פה נקראת אמירה. מסביר הגאון, שזה מה שאמר דוד המלך. שרי, דואג האדומי, שהוא שר התורה, רדפוני. הוא אומר שאני לא יכול לבוא בקהל, וזה חינם, אני יודע שזה חינם. אבל מה אני אגיד לך מדברך, מהתורה שבכתב, פחד ליבי. אבל שש אנוכי על אמרתך, על התורה שבעל פה שדרשו המונים ולא המונים, כי מוצא שלום רע. זה התכוונת? כן. כן, יפה. עכשיו, מוריי ורבותיי, נתחיל את העניין שלשמו התכנסנו. יש בפרשת שמות, יש פסוקים. ויאמר מלך מצרים למיילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה, ושם השנית פועה. ויאמר, בילדכן את העבריות וראיתן על האובניים. אם בנו ועמיתן אותו, ואם באתי וחיה. ותראינה המילדות את האלוקים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. מה הם לא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים? מה הם לא עשו? לא הרגו את הילדים. אז למה התורה מוסיפה ותחיינה את הילדים? זה סתם כפילות. מה התשובה? רש"י. מה רש"י אומר? יפה מאוד. אומר רש"י, לא רק שהם לא הרגו, אלא היו מספקות להם מים ומזון, ותחיינה את הילדים. יפה מאוד. עבר כמה זמן שעבר, לא יודע אם חודש או חצי שנה, קורא להם פרעה, אומר, מדוע עשיתן הדבר הזה ותחיינה את הילדים? מה הם עונות לו? כי לא חנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה, וטרם תבוא עליהן המיילדת, וילדו. אומר רש"י, אתה לא יודע שאנחנו נמשלנו לחיות השדה? יהודה, אריה, נפתלי, איילה, דן, נחש, יוסף, שור, ויששכר הוא בכלל חמור. ראית פעם בתולדות לנחשים? אין אצלנו מיילדת, הן יולדות כמו חיות השדה, כי חיות הנה. בטרם תבוא עליהן המיילדת וילדו. אז אנחנו לא יכולות לעשות מה שאתה ביקשת. פשוט כי אין אצלנו מקצוע כזה. אמר להם פרעה, טוב, לא ידעתי, תודה רבה, שלום. עד כאן הסיפור שכולכם הכרתם לפני שבאתי הנה. ועכשיו אני רוצה לספר סיפור שלא הכרתם לפני שבאתי הנה. לפני כמה שנים קראו לי לבוא לברזיל בערב פסח, לעשות שם דרשות על פסח. אתם יודעים איפה זה ברזיל? דרום אמריקה. איפה זה ברזיל, אתה יודע? איפה שנגמר העולם, עוד 200 קילומטר קדימה. משהו מזעזע ביותר. אתה יוצא 3 שעות לפני הטיסה מהבית, טס 5 שעות עד אירופה, ממתין 2 שעתיים, ואז זה מתחיל. 14 שעות בתוך המטוס. בית כלא מעופף. חיפשתי בנרות פרצוף של יהודי שאפשר לדבר איתו כמה מילים, להעביר את הזמן. מצאתי. שלום עליכם. איכשהו אמר עליכם השלום, מיד קלטתי. יהודי מדרום אמריקה, היה לו מבטא כבד כזה. אז שאלתי אותו, מאיפה אתה? תודה רבה לך. תזכה למצוות. שאלתי אותו, מאיפה אתה? אמר לי, אני מאורוגוואי. אמרתי לו, מה אתה עושה באורוגוואי? מתקן מכונות כביסה. כמה שנים? 20. איך הפרנסה? ברוך השם. איזה מכונות אתה מתקן? אמרתי לך, מכונות כביסה.
אמרתי לו, לא, אני שואל איזה סוגים. אצלנו בארץ יש אלקטרה, יש חבוש. מה אצלכם? אמר לי, אצלנו באורוגוואי, אין מכונות כביסה, מחפשים ביד. נתתי לו הפניה דחופה לרופא פסיכיאטר. הבן אדם 20 שנה מתפרנס באורוגוואי מתיקון מכונות כביסה ואין מכונות כביסה. עד כאן הסיפור שלו היה ולא נברא. עכשיו, מה נמשל? ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות. כלומר, הלך לבית חולים מעייני הישועה בארץ גושן, אמר למנהל, תביא את שתי המילדות הכי טובות שיש לך. באו שתיים, אחת כתוב לה פה שפרה מיילדת ראשית בית חולים מעייני הישועה גושן, השנייה כתוב לה פה פועה עוזרת למיילדת ראשית בית חולים מעייני הישועה גושן. שואל אותם פרעה, אתן עובדות פה? כן. מה תפקידכם? מילדות. כמה שנים? 20. איך הפרנסה? השתבח שמו 6 בכרס הבת. אומר להם פרעה, טוב, מעכשיו הוא וייתן על האובניים, נמבנו ואביתן אותו והיבדתי בחיה. אמרו לו, כבודו, כמו שאתה אומר, ככה נעשה. הלכו הביתה, עשו ההפך. לא רק שהם לא הרגו, עוד נתנו מזון. קורא להם פרעה, אומר, מה זה? מה הם עונות לו? אין אצלנו מכונות כביסה. אין אצלנו... מה אין? מה אין? אז מה עשיתם עד היום? איזה מין תירוץ מטופש? תגידי איזה תירוץ נורמלי, היה לי קורונה, היה לי מונו, אני יודע מה. לא, אין אצלנו. לא, והפלא הכי גדול זה שהוא קיבל את זה. הרי זה לא מתחיל להיות הגיוני בכלל. זו השאלה. ועל השאלה הזאת בעזרת השם נענה, אחרי שנעשה הקדמה. אני מאוד מבקש עזרה מהציבור, ואני עוד יותר מבקש לענות בכנות. לא עם פוליטיקה, בסדר? את האמת אבל. לפי דעתכם, המצוות שקיבלנו בהר סיני לפני 3,337 שנים פחות 4 ימים. המצוות האלה הגיוניות או לא? עכשיו אני לא מדבר על פרה אדומה, בסדר? פרה אדומה כולנו יודעים שהיא לא הגיונית ושאר החוקים. אני מדבר על המצוות הרגילות. הגיוניות או לא? יש ויש. מה זה יש ויש? כיבוד הורים. מי דיבר? מי אמר יש ויש? אני. מה יש? זה חוק. אני מדבר לא חוקים. על המצוות הרגילות. אז זה הגיוני? הוא אמר שכן. מה אתה אומר? שכן, יפה מאוד. אז זה מה שחשבתי שתגידו, כי אתם מהמפלגה שלנו. אבל אני אוכיח לכם שלא. קחו למשל, שבת האחרונה קראנו פרשת בהר, מצוות השמיטה. לכאורה הגיוני, בן אדם הוא לא חמור, עבד 6 שנים, מגיע לו שנת חופשה. אבל, יש לכם מושג אולי כמה אחוזים מהתוצר הלאומי של מדינת ישראל כיום? כמה אחוזים מהתוצר הלאומי של מדינת ישראל כיום זה חקלאות? שואף לאפס. שואף לאפס, כמה הוא שואף? טוב, התשובה היא 1.5%, אבל 1.5% זה כולל את שוק החלב ושוק הבשר. כשאתה מדבר על חקלאות של מלפפון והפרסק, מדברים על קצת יותר מ0.5% מהתוצר הלאומי של המדינה. עכשיו, לא כל החקלאים שומרים שביעית, לצערנו, וחצי שנה לפני השמיטה, אתה רואה פתקים מהרבנים, כל הרבנים חתומים על זה, רבותיי, להביא כסף לוועדת השמיטה, כי החקלאים לא עובדים, צריכים לתת להם כסף. כשנכנסנו לארץ עם יהושע בן נון לפני 3,000 שנה, כמה אחוזים מהתוצר הלאומי של המדינה היה חקלאות? כמעט 100%. בסדר, היו מורים, היה מורות, לא יודע, אבל כמעט 100%. האם זה הגיוני להוציא מדינה לחל"ת כל 6 שנים לשנה? אתם זוכרים מה קרה בקורונה? העולם יצא לחל"ת? חזרו מהקורונה, כל העולם נכנס לסחרור של אינפלציה. מדינה לא יכולה לחלק כסף לאזרחים אם אין לה הכנסות ממיסים. זה הגיוני לעשות כל 6 שנים חל"ת לשנה למדינה שלמה? יש פה מישהו ער? שאלתי שאלה, אולי לא שמתם לב. מה אתה אומר? אני יודע שיש הבטחה מהקדוש ברוך הוא. הבטחות זה מיסטיקה. עכשיו אני מדבר היגיון. היגיון זה הגיוני או לא?
מה אתה עושה לי ככה? אני יודע שהקדוש ברוך הוא אמר משהו. אני גם יודע, אני שואל בהיגיון של 1 ועוד 1 שווה 2, זה הגיוני או לא? הלוא זה מה ששאלתי מקודם, המצוות הגיוניות או לא? אתה אמרת שכן, ואני אומר לך, תראה, זה לא הגיוני. קח את השבת, אני הרי חקלאי, ואני על הטרקטור ביום שישי באמצע החרישה, והחזאי מודיע, מוצאי שבת מתחיל הגשם. עכשיו אני חייב לגמור את הזריעה לפני הגשם, ואני באמצע החרישה. יש לי פה עוד 20 שעות עבודה, והשבת בעוד 4 שעות. מה עושים? אני רץ לרב ואני אומר לרב, אפשר לדבר איתך ב4 עיניים, אולי תעשה לי כזה בית הלל. הפעם הזאת אני אעבוד בשבת, מבטיח לך, במקום זה ראשון שני שלישי, אני לא אעשה כלום. הרב יסכים? לא יסכים, אלא אם כן הוא גוי גדול עצום ורב. אבל אם הוא רב נורמלי, קונבנציונלי, הוא לא יסכים. זאת אומרת שאני הולך להפסיד את כל העונה בגלל יום אחד. הייתי מביא עוד דוגמאות, רק חבל לנו על הזמן, אז בואו ניגש לעניין עצמו. אתה צודק, אני רק מסביר את מה שאתה אומר, אבל לפני כן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תבורך, תודה רבה. מוריי ורבותיי, ההיגיון של התורה הוא לא כמו ההיגיון שלנו. ההיגיון שלנו זה אומר 1 ועוד 1 שווה 2, לא 1.99, לא 2.01, 2. ההיגיון של התורה עובד אחרת לגמרי. זה בנוי על 3 קודקודים. הקודקוד האחד, יש אלוקים שהוא לבדו, עשה עושה ויעשה לכל המעשים. הקודקוד השני, האלוקים הזה שלבדו עשה עושה ויעשה לכל המעשים, מאוד מתעניין במה שאנחנו עושים. כלומר, השגחה פרטית. הקודקוד השלישי, אותו האלוקים שלבדו עשה עושה ויעשה לכל המעשים, שנורא אכפת לו מה אנחנו עושים, הוא נותן שכר טוב לשומרי מצוותיו, ומעניש למי שיעבור על מצוותיו. בעברית מדוברת, אומר לנו, שמעו, אני פה בעל הבית, ואם אתם הולכים איתי, אני הולך איתכם. שכחו מהכללים שאתם מכירים, אני פה בעל הבית, תעשו שמיטה. ואנחנו שאלנו, רק שנייה, מה נאכל בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. מה הוא ענה? וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה ל3 השנים. עכשיו שימו לב, כל מי שלמד פרק חזקת הבתים במסכת בבא בתרא, יודע שבחקלאות העתיקה לא זרעו כל שנה. כשאתה זורע חיטה וצמחה חיטה, שנה הבאה תזרע לא יצמח כלום. למה? אין מינרלים. מה עושים בחקלאות המודרנית? מחזירים את המינרלים לאדמה בצורה מלאכותית. שמים זבל כימי וכל מיני. מה עשו פעם? בחקלאות העתיקה זרעו שנה והובירו שנה. הובירו מלשון בור. נתנו לאדמה לנוח, להתאושש. בתנאים האלה, כמה פעמים ב7 שנים אתה יכול לזרוע? 3, ראשונה, שלישית וחמישית. שנייה, רביעית, שישית, אתה משאיר בור, ושמיטה זה שמיטה. אז גמרנו. תגיד, ב3 שנים מתוך 7 אפשר להתפרנס? בא הקדוש ברוך הוא, מה פתאום? אתה הולך איתי? שומר שביעית? 6 שנים תזרע שדך, ו6 שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה עליי, תזרע. עכשיו, אני חקלאי שומר שמיטה, שנה ראשונה אני זורע והאדמה היא אחרי שנת חופשה, כמו פנתר נותנת חיטה. שנה שנייה אני זורע והאדמה נותנת. שלישית, היא משתדלת. רביעי, עושה כל מאמץ. ואז בשנה השישית, כשהיא זכותה עד הסוף, עכשיו היא תיתן פי 3. איך זה נשמע לכם? הגיוני? מה התשובה? זה ההיגיון של התורה. תלכו איתי, אני הולך איתכם. אני פה בעל הבית, אני היחיד שעושה פה הכל. קחו את השבת. שבת, הכי הגיוני בעולם. אבל, הרי אני חקלאי, ואני על הטרקטור ביום שישי, ואני הולך להפסיד את כל העונה. אז יש לי שאלה. תגידו, שבת זה זכר או נקבה? מי אמר נקבה? למה? אני שאלתי אותו ואתה עונה.
מה אתה אומר? שבת יפה, לא שבת יפה, אין דבר כזה שנגדו קידוש שבת יפה. איפה אתה היית בשבת הגדול? אבל לא רק בשבת הגדול, אלא כל שבת, רצה והחליצנו השם אלוקינו במצוותיך, ובמצוות יום השביעי השבת הגדול והקדוש הזה. אז יש לנו בעיה, מצד אחד ביני ובין בני ישראל אות, היא, מצד שני, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי וקראת על השבת עונג לקדוש השם מכובד וכיבדתו. אז לכאורה יש לנו בעיה. אז קודם כל זה לא בעיה, כי יש הרבה מילים בעברית שהם גם וגם, אז הנה עוד אחת, לא קרה כלום. אבל בספרים הקדושים יש הסבר אחר, וזה מה שנוגע לנו כרגע. אתם יודעים רבותיי, זכר ונקבה בלשון חז"ל זה לא בן ולא בת. זכר זה מי שמשפיע, נקבה זה מי שמושפע. יצא לכם להיות פעם בשבת חתן, מברכים את הזוג הצעיר שיזכו לבנים זכרים. למה יש גם בנים נקבות? תשובה, בנים זכרים כלומר בנים שמשפיעים בעולם. בנים נקבות, שהשם ישמור, זה כללה נוראה, בן אדם שרק רוצה לקבל כל הזמן. אין לך כללה יותר גדולה מזאת. תן, אדם שמשפיע בעולם. זה הכוונה זכר ונקבה. יכול להיות שני בנים, יכול להיות שתי בנות, אחד זכר, אחד נקבה. למה? כי זכר זה מי שמשפיע, נקבה זה מי שמושפע. דרך אגב, כולנו מאמינים בי"ג עיקרי אמונתנו הקדושה שכתב לנו הרמב"ם. אחד מהעיקרים האלה זה שהקדוש ברוך הוא אינו גוף. אין לו שום גשמיות. אם ככה הוא לא בן ולא בת. אז למה החלטנו להגיד ברוך אתה ולא ברוכה את? הרי אין לו גוף. עכשיו זה ברור. הוא הרי אלוקי, והוא רק משפיע, הוא לא מושפע. אז ממילא ברוך אתה. לפי ההגדרות האלה רבותיי, שבת זה זכר או נקבה? משפיע או מושפע? זכר. למה זכר? אני צריך הוכחות. או פסוק, או תפילה, או משהו. תביא משהו. אתה אומר משפיע, אני אומר מושפע. בסדר, בואו נתווכח. תביא הוכחות. מקור הברכה. מסמכים. מה? מקור הברכה. כתב לנו רבי שלמה אלקבץ, לך דודי לקראת כלה, לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה, מקור הברכה זה זכר. יפה מאוד. אבל יש לי שאלה, ובאמת אל תעלבו, זה רק לצורך הדרשה, בסדר? תגיד, אצלכם פה במגדל העמק מבשלים בשבת? אבל על האישה מבשלים. מה תמיד? אני שואל, לא מבשלים. אז מה אוכלים? מה שבישלו בשישי, אז השבת כן נקבה. הרב, גם על האישה. תגיד, אצלכם במגדל העמק. מה זה מגדל העמק? בכל הארץ. אני עכשיו מדבר אצלכם במגדל העמק. עובדים בשבת בשביל כסף? הלו? לא. אז מאיפה יש לך כסף לקנות אוכל לשבת? אז מאיפה יש כסף? בזכות השבוע. אז מאיפה יש לך כסף לקנות לשבת? מה שעבדת ב5 ימים. אם ככה, אז השבת כן מושבת. אז היא כן נקבה. בא הזוהר הקדוש ומעמיד אותנו במקום. אומר הזוהר הקדוש, כל ברכאן דלעילה ותתא, כל הברכות שלמעלה ולמטה, כולם מתברכים מיום השבת. אל תתבלבל, זו טעות אופטית. היא נראית נקבה, באמת היא הזכר. גם מה שעבדת בחמישי, גם מה שבישלת בשישי, הכל בא מהברכה של שבת. הוא אומר שגם האישה באה כל הברכה. מה הוא? גם האישה באה כל הברכה. נכון. מורי ורבותיי, עכשיו שימו לב. בא רבי חיים פלאג'י, שמעתם את השם הקדוש הזה בטח. היה אחד מגדולי אומתנו. לפני 300 שנה הוא היה גר באזמיר, בטורקיה. ורבי חיים פלאג'י כותב שנכנס אליו יהודי ואמר, כבוד הרב, תעשה לי ברכה, למה שחמישי שישי העסק לא מתפקד. אמר לו רב חיים פלאג'י, אתה מזלזל בסעודה שלישית, אני שבע, אני נשנש משהו, טול ידיים. תדע לך, כל סעודה מפרנסת יומיים. 3 סעודות 6 ימים. אתה חמישי שישי לא זז העסק, אתה מזלזל בסעודה שלישית. ואז אמר לו רב חיים פלאג'י, מאיפה לומדים שצריכים לאכול 3 סעודות בשבת?
היום, נכון? אמר לו, ואם תעזבני יום, יומיים אין. אם אתה מזלזל בסעודה אחת, יומיים אין פרנסה. אתה שומע? גם מה שעבדת בחמישי, גם מה שבישלת בשישי, הכל מתברך ביום השבת. היא נראית נקבה, באמת היא זכר. איך כתב את זה רבי שלמה אלקבץ? לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא... מה זה היא? נקבה. ואז סתר את עצמו מיני ובי, מקור הברכה. מה הוא עושה? התשובה היא נראית נקבה, באמת היא הזכר. היא רק משפיעה. עכשיו שימו לב, יש יום אחד בשבוע שבו אסור לנו לקרוא הודעות פרסומת, כי זה שטרי אדיוטות, אסור לנו לדבר על כסף, כמה זה עלה, איפה קנית, ואין כביש עוקף שבת של תפוחים ותפוזים. יש, אבל הוא לא חוקי. היום היחיד בשבוע, מודעות פרסומת אסור, לדבר על כסף אסור, לעבוד בשביל כסף אסור, זה היום שבו אתה מרוויח. איך זה נשמע? הגיוני מאוד, נכון? מה התשובה? זה ההיגיון של התורה. אתם הולכים איתי, אני הולך איתכם. הכל בנוי על שכר ועונש. זה ההיגיון של התורה. ועכשיו שהגענו עד לפה, אז אני רוצה להתייעץ עם הציבור הקדוש, ואני מבקש מאוד לענות בכנות, בלי פוליטיקה. בחורי ישיבות ואברכי כוללים, זה זכר או נקבה? משפיע או מושפע? אז אתם מהמפלגה שלנו ואומרים כמובן זכר, ואני אוכיח לכם הפוך. שמעו סיפור. לפני כמה שנים בערב פסח קראו לי לבוא לברזיל לעשות שם דרשות על פסח. הפעם הסיפור אמיתי, גם מקודם הוא היה אמיתי בלי המכונות כביסה. כבר במטוס פגשתי ראשי ישיבות שנוסעים לשם, וכשבאתי לשם פגשתי יותר ראשי ישיבות וראשי כוללים ממה שאני מכיר בארץ. ומה עושים כולם שם? אב. מה זה הדבר הזה? זכר או נקבה? ברור שזה נקבה. אז למה אמרתם זכר? אומרת הגמרא במסכת יומא בדף עין א', כתוב פסוק בנביא, אליכם אישים אקרא, אליכם עם א', אליכם אישים אקרא. עכשיו המילה אישים היא מילה מוזרה, כי אנשים זה אנשים ונשים זה נשים. מה זה אישים? בעברית המודרנית אישים זה אנשים נורא חשובים כמו ביבי, בוז'י, בוגי ורובי. אבל בעברית של התנ"ך, מה זה אישים? אומרת הגמרא, אילו תלמידי חכמים שנראים כנשים ועושים גבורה כאנשים. שואל הרב הקדוש מבגדד רבי יוסף חיים הבן איש חי בספרו בן יהוידע על הש"ס. למה אתה אומר שתלמידי חכמים נראים כמו נשים? יש להם זקן, בדרך כלל. למה נראים כמו נשים? עונה הבן איש חי, כי הם יושבים בכולל והם לא מרוויחים כסף, ואשתו צריכה לצאת לחפש כסף, והראש כולל שלו נוסע עד ברזיל לחפש כסף, אז זה נראה כאילו הם המושפעים, כאילו הם נשים. אבל מה האמת? כל הברכה שעוד יש בעולם באה מלומדי תורה. הם נראים כנשים, אבל עושים גבורה כאנשים. אני רוצה לספר לכם. לפני יותר מ-30 שנה, ואני זוכר את זה בזמן שזה קרה, בחוץ לארץ היו זוג 20 שנה אחרי החתונה עוד לא נולדו להם ילדים, רחמנא ליצלן. מה זה אומר 20 שנה אחרי החתונה בלי ילדים? זה אומר שחברות שלה כבר עושות בריתות לנכדים. צער גדול מאוד מאוד. ואז הם החליטו לעלות לארץ ישראל, כי כתוב ברש"י בפרשת לך לך שארץ ישראל סגולה לילדים. עלו לארץ, היו פה 3 שנים ולא זז כלום. ואז הגיע ידיד שלהם מחוץ לארץ, פגש אותה, מה קורה, מה נשמע? אמרו לה, השם יעזור, מתפללים, מצפים. אמר להם, די, 23 שנה לא היה, עכשיו ייוולד, די, תקבלו את זה שאין לכם ילדים. מה לעשות? יש כאלה שאין להם ילדים, ויש רק מצוות בתורה. חזר הביתה לחוץ לארץ, אומר לי אשתו, פגשתי אותם, אמרתי להם. אומרת לי אשתו, למה אמרת להם? אמר לה, מה? אני צריכה לראות את האומללות הזאת. רציתי שיקבלו את זה.
שיפסיקו לצפות ויפסיקו להתאכזב. אומרת לו אשתו, אבל למה שיפסיקו לצפות? אולי כן יהיה להם. מה, מגמת מתחילה עכשיו? 23 שנה לא נולד, עכשיו ייוולד? אמר לו, מי יודע? אמר לה, את יודעת מה? אם ייוולד להם, סוגר את העסקים שלי פה, עולה לארץ, נהיה אברך כולל. בסדר? אמר לו, כן, בסדר. ועברו עוד שנתיים, ולזוג הזה נולדו תאומים בן ובת. וכל העולם היה בהיי, רק יהודי אחד נכנס ללחץ. עלה על המטוס הראשון, הגיע לבני ברק, נכנס לגאון הקדוש רב חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה, אמר לו, כבוד הרב, ככה אני אמרתי וככה היה, ועכשיו מה אני עושה? אמר לו רב חיים, מה שאמרת. נדרת נדר. אמר לו, אבל הרב, אני אעשה את הרק נדרים. אמר לו, אי אפשר. מה נדרת? נדרת שתשב ללמוד תורה. זה מצווה. נדרי מצווה לא מתירים. אמר לו הרב, אני אעשה שליח, אני אשים אברך בכולל, אני אשלם לו מכף רגל עד ראש, אני אסדר אותו. אמר לו רב חיים, שליח זה רעיון טוב. אבל למה בכולל? שב אתה בכולל, תעשה שליח בביזנס. ואז אמר לו רב חיים, מי יודע אם לא כל מה שנולדו להם ילדים, זה כי אתה נדרת שתשב ללמוד. עכשיו שימו לב, לא מדובר על רבי שמעון בר יוחאי שישב ללמוד, לא רבי עקיבא, יהודי. והוא עוד לא ישב ללמוד, הוא רק נדר. יהודי יושב ללמוד, הוא עכשיו פוקד עקרות, מפוצץ מחבלים, מרפא סרטנים. כל הברכה שבעולם באה מלומדי תורה, נראים כנשים, אבל עושים גבורה כאנשים. רוצה לספר עוד סיפור ברשותכם. אפשר עוד סיפור? את הסיפור הזה שאני אספר לכם עכשיו, אני מכיר את כל השמות, אבל אני לא יכול להגיד לכם את השמות. הקדמה לסיפור, בישיבות קטנות, מה שגיל 14 עד 17, אין פנימיות. בכל אופן, בישיבות הקטנות הליטאיות ואלה שמנוסח ליטא. לא, אין פנימיות. למה? הרב שך ביטל את זה בזמנו. הוא לא רצה שילדים קטנים יהיו לבד בלילה. אמר, בלי פנימיות. אז מה עושים? שולחים ליד הבית. יום אחד, צלצלו לחבר שלי בבני ברק, אמרו לו, תשמע, יש כאן מושב בדרום, ויש כאן משפחה בעלי תשובה, ואין להם קשרים בשום מקום, ויש להם ילד כישרוני. ורוצים לשלוח אותו לישיבה קטנה בבני ברק. אז לאכול הוא יוכל בישיבה, אבל מה צריך לישון? צריך למצוא לו מקום לישון, אולי יכול לישון אצלכם? דיבר עם אשתו, הם הסכימו, ויום אחד הילד הופיע וישן אצלם 3 שנים. אכל בישיבה, ישן אצלם. גמר ישיבה קטנה, הלך לישיבה גדולה בצפון הארץ. למד יפה, הצליח יפה, התחתן יפה, נהיה אברך כולל. והוא יושב בפריפריה בצפון, ולומד טוב, ומנצל את הזמן שלו יפה, אבל כמה שהמצב הרוחני שלו כל כך מצוין, ככה המצב הגשמי שלו נמצא בצד השני. אין לו דירה. כל מה שהוא מקבל בכולל, הכל הולך על השכירות. מה נשאר לילדים לאכול? אז החבר שלי הזה, שאצלו הוא ישן 3 שנים, נותן לו כל חודש סכום קטן בשביל לחם וחלב לילדים. יום אחד אומר לו החבר שלי, אני לא מבין אותך, אתה זורק כסף לפח. תקנה את הדירה שבה אתה גר, ותשלם את אותו סכום למשכנתה. לפחות יישאר לך בסוף משהו ביד. מה הוא ענה? אין לי כסף המדינה נותנת משכנתאות 60% מערך הדירה. אתה קונה דירה במיליון, אתה צריך להביא 400,000 מהבית. אז הוא בפריפריה, הוא יכול להשיג נניח ב-800,000. עדיין, הוא צריך 330,000 שקל, מאיפה הוא יבוא? למה שלא בסיפור גאון? מאיפה הוא יבוא? עד כאן ההקדמה לסיפור, ועכשיו הסיפור. אותו החבר שלי, ברוך השם כבר חיתן כמה ילדים בנוסח ליטא, ככה שהוא מלא חובות כרימון, משכנתאות וכו'. יש לו עוד כמה ילדים לחתן, אז הוא גם צריך לחסוך. ובאמצע גם צריכים לאכול משהו. אז הוא די צפוף עם המשכורת שלו. לפני כמה שנים התחתנה שם בת, ולא נולדו ילדים. עבר זמן והתחילו ללכת לרופאים, ויום אחד הזוג הזה חזרו עם העיניים מושפלות, ואמרו, הרופאים אומרים שלנו לא יהיו ילדים.
לא שיש בעיה ואפשר לפתור אותה, אין מה לעשות. לא יהיה לנו ילד. זה צער שאין כדוגמתו, וכמובן שהלכו לרבנים ולצדיקים ולברכות וסגולות וכל מיני, אבל תכלס, הבעיה היא בעיה. חודש אדר, תשע"ז. החבר שלי קיבל ליד 200,000 שקל, לא קשור למשכורת שלו. אבל, הרי יש לו הרבה חובות בבנקים, משכנתאות. אתה יודע, 200,000 אתה יכול להוריד קצת הריביות. אמר לי אשתו, תראי, יש לנו מה לעשות עם הכסף הזה, אבל אנחנו הרי צריכים נס. מי יכול לעשות לנו נס אם לא התורה הקדושה? בואי ניתן לאברך הזה את ה-200,000 שקל, שיהיה לו להתחיל לקנות דירה. והתורה שלו תהיה מליצת יושר עלינו. אמרה לו אשתו, למה לא? בסדר גמור. אבל זה רק 200, הוא צריך לפחות 330. אז החבר שלי הזה, יש לו חבר עשיר, שבאותו זמן היה תקוע בבית עם בת ובן תקועים לשילוב. הלך החבר שלי לחבר העשיר, אמר לו, תקשיב, יש לי בעיה, נכנסתי לעסקה פה עם השקעה של 200,000 שקל. אתה גם יש לך בעיה, תביא 130. כנס איתי לעסקה. אמר לו, אתה יודע מה? מתאים לי. והוא עשיר, הוציא פנקס צ'קים, רשם 130,000 שקל. חודש ניסן, תשע"ז. העבירו לאברך הזה 330,000 שקל לקניית דירה. חודש סיוון, תשע"ז. באה הבת לספר לשמחה שהיא, ברוך השם, יש אצלה בשורות טובות. והחבר העשיר חיתן את ביתו באותו קיץ. בינתיים האברך הזה עוד לא קנה דירה, כי הוא גר בפריפריה, ובאזור החרדי אין כמעט דירות, אז הוא לא מצא דירה. הגיע חורף תשע"ח, הבת ילדה בן בשעה טובה. הגיע חורף תשע"ט, האברך הזה בא לספר בשמחה שהוא מצא דירה והוא הולך לחתום חוזה. הוא חתם חוזה, והבת באה לספר בשמחה שיש אצלה שוב בשורות טובות. והחבר העשיר חיתן את בנו. עכשיו אני יכול שאלה? מי פה הזכר ומי הנקבה? הם נתנו 330,000 שקל, זה המון כסף. הוא נתן דורות. מי פה הזכר ומי הנקבה? זה אומרת הגמרא. נראים כנשים, אבל עושים גבורה כאנשים. יש גמרא. גמרא נמצאת במסכת בבא בתרא, ע"ג עמוד ב', ושם הגמרא מספרת לנו, אמר רבא בר חנא, אחד מגדולי האמוראים, אבל תשמעו את הסיפור, אני מתרגם את זה ישר לעברית. אמר רבא בר חנא, אני ראיתי בעצמי צפרדע בגודל של 60 בתים. הוא לא ראה פעם צפרדע? כן או לא? מה הגודל שלה? קטן. צפרדע גדולה היא בגודל של אגרוף. הוא מספר שהוא ראה צפרדע בגודל 60 בתים, זאת אומרת לפחות 120 מטר מרובע. ואז הגיע הנחש ואכל את הצפרדע בגודל 60 בתים. ואז בא העורב ואכל את הנחש שאכל את הצפרדע בגודל 60 בתים, חד גדיה, כאילו מה הסיפור? אומר רבא בר חנא, פתאום ראיתי העורב הזה שאכל את הנחש ואכל את הצפרדע, הוא עלה על איזה עץ, לנוח. נו, ממש מתח, אבל לא, אז תראה כמה גדול כוחו של העץ הזה. שיכול להחזיק עורב שאכל נחש ואכל צפרדע בגודל 60 בתים. מה אתם אומרים, זה רק משל או שזה היה? אני שואל, משל או היה? אז כדי שלא יהיו ספקות הוסיפה הגמרא עוד שורה. אמר רב פאפא בר שמואל, אם לא הייתי שם וראיתי, לא הייתי מאמין. אז זה היה. לא היה. גם זה חלק מהמשל. ועכשיו נסביר. יש אחד מגדולי ישראל, אתם זוכרים את רב שולם שבדרון? איך קראו לו? רב שולם מורדכי הכהן שבדרון. אותו שם היה לסבא שלו. וסבא שלו אמר שם מברז'אן
היה גדול הדור בגליציה בזמנו, וכתב ספר שנקרא שוב מהרשם, וגם על אגדות הש"ס הוא כתב תכלת מרדכי. ושם הוא מסביר את אגדת חז"ל הזאת ככה. מהו הסמל של מסירות נפש בעולם? אתה אומר את זה, כולם נזכרים מסירות נפש. צפרדע. מאז שהם נכנסו לתנורים, בזמן משה רבינו. אז זה הסמל. מה מסירות נפש הלכה למעשה? להיות אברך כולל, הוא ואשתו. אולי מישהו יכול להסביר לי למה זה נקרא מסירות נפש? אם אפשר לא כולם ביחד. נו. כי אין פרנסה. ציפיתי שזה מה שתגידו, ואני אוכיח לכם שזה לא ככה. שים לב, אדם יש לו כסף כמה שהקדוש ברוך הוא החליט. ואני אוכיח. תשמעו סיפור אמיתי. לפני המון שנים, עוד הייתי עם זקן שחור. הזמינו אותי ערב שבועות לאחד מהסמינרים הכי גדולים בבני ברק, והיו רק השכבות העליונות, י"ג י"ד, היו שם כמה מאות בנות. אמרו לי, הרב, היום לא דרשה, שאלות ותשובות. הנה השאלות, תקריא שאלה, תעלה תשובה. השאלה הראשונה שהקראתי הייתה באורך הגלות בערך. אנחנו הבנות שמתחנכות כאן בסמינר להקריב את החיים שלנו לתורה, ואנחנו רוצות להקריב את החיים, ואנחנו נקריב את החיים, ואנחנו קורבנות, ואנחנו מתקרבנות. היה שם 42 קורבנות רק בשאלה הזאת. אמרתי להם, בבקשה, בנות, כל מי שאבא שלה הולך כל בוקר לכולל, שתצביע. והצביעו. אמרתי, ועכשיו, רק מי שאבא שלה הולך לעבודה, שתצביע. וכל השאר הצביעו. אמרתי להם, ועכשיו רק מי שאבא שלה עשיר שתצביע. ואף אחד לא הצביע. אמרתי להם, אולי לא הבנתי את השאלה, אני הבנתי שאם בעלך אברך, את קורבן, ואם בעלך עובד, את מסודרת. אבל בואו לא נדבר בגובה של עשירי, בואו נדבר בגובה העיניים. רבותיי, כמה אזרחים בוגרים יש במדינת ישראל? 5 מיליון. יותר. בבחירות האחרונות היו 6 מיליון בעלי זכות הצבעה. זאת אומרת שהם למעלה מגיל 18. אתה יהודי. לא דיברנו על יהודים, אזרחים שהיו. אזרחים בוגרים יש 6, יש היום כבר יותר, אבל אז בבחירות האחרונות היה 6 מיליון. אולי מישהו יודע כמה מתוכם אברכים? אברכי כולל? 18,000. בין 50 גן. התשובה היא בין 60 ל-80 אלף. זהו. כמה אחוזים זה מתוך 6 מיליון? 7%. התשובה היא זה 1.5%. קצת פחות מ1.5%. אחוז מ6 מיליון זה 60 אלף. אם אנחנו עושים ב-80 אלף, אז זה פחות מ1.5%. בסדר? זאת אומרת שכל ה-99% האחרים יוצאים כל בוקר לעבודה? לא. יש פנסיונרים, יש מובטלים ויש חיילים. אז אם אני אומר ש70% מהאזרחים הבוגרים יוצאים כל בוקר לעבודה, זה יהיה הגיוני? אתם איתי פה או לא? לא, לא הגיוני? כמה אחוזים זה כן הגיוני? כבודו אומר ש70 זה לא הגיוני. אז כמה כן? 60%? 50%? מה קרה לך? כמה פנסיונרים יש? שיוצאים לעבודה 70% זה הגיוני? כן. כמה מתוכם גומרים את החודש וכמה החודש גומר אותם? אני אשאל את זה בצורה יותר פשוטה. אם אתם זוכרים, יש אחד בכנסת שקוראים אותו יאיר לפיד שליטה. הוא לפני 13 שנה היה כותב בידיעות אחרונות והיה לו תוכניות בטלוויזיה, ואז הוא החליט ללכת לכנסת, עזב הכל, הקים מפלגה. טוב, מפלגות יש בארץ מספיק. אתה צריך איזה קייס. מה היה הקייס שלו? תנסו להיזכר. איפה הכסף? למה? ריקי כהן מחדרה. היא ובעלה עובדים, לא גומרים את החודש. איפה הכסף? עם זה הוא רץ וקיבל 19 מנדטים.
זאת אומרת, זה יותר משתי המפלגות החרדיות. עכשיו, ה-19 מנדטים האלה לא באו לא ממני ולא מכם. מי מכן? ממי שלא גומר את החודש. אז תגידו, מי המציא את השקר הזה? אם אתה אברך, אתה קורבן. אם אתה עובד, אתה מסודר. זה שקר והוצאת שם רע לתורה הקדושה. כאילו, סלי מזון מחלקים רק אצלנו. לא, בציבור החילוני כולם מסודרים. שקר! הוצאת שם רע. עניים יש בכל מקום, עשירים יש בכל מקום. אין קשר. דבר אחד פשוט. מה שהקדוש ברוך הוא החליט, זה מה שיש לבן אדם. ואני אוכיח. אולי אתם מכירים עיתון שנקרא גלובס? שמעתם את השם הזה פעם? מה העיתון הזה מדבר על מה? כלכלה. וזה הסיבה שאני מעולם לא קראתי בו, כי אני לא מתגלים בכלכלה. הם לא נעלבים כי אנחנו פיטים. כאילו, אני לא קורא, הם גם לא ביקשו ממני לכתוב שם. אז אנחנו בסדר, כאילו, חצי, פיטים. מי כן כותב שם? שירים. כלכלנים, אנשים שמבינים בכלכלה. ואז אתה יכול לקרוא שם כתבה שהוא מסביר למה החברה הזאת כל כך מצליחה. אני כתבתי בסוף הקורונה שזה הזמן לעשות ככה וככה וככה, והם אכן עשו ככה וככה וככה, והחברה מצליחה. עכשיו אתה בודק, הוא כתב, הוא לא משקר. והם באמת עשו. בקיצור, הבן אדם גאון. הוא מסביר לך חברה אחרת למה פשטה את הרגל. וזה הוא מסביר. אני הזהרתי כבר אז וכולי, ובודק באמת 100%. הבן אדם גאון כלכלי. יודע להסביר את כל התהליכים במשק, כי יש רק דבר אחד שהוא לא יכול להסביר. אם אתה מבין כל כך טוב בכלכלה, למה אתה עדיין כותב בעיתון? למה לא נהיית ביל גייטס? הרי אתה זה שיודע איך עושים כסף. אז למה לא נהיית ביל גייטס? מה התשובה? כי זה מה שהשם גזר עליו. אמר דוד המלך, יראו את השם קדושיו כי אין מחסור לרעיו. איפה הוא כתב את זה? על המאדים או על הירח? מה אין מחסור לרעיו? למה לא בא לבני ברק? למה לא הלך לירושלים, קריית ספר, ביתר, הוא לא היה רואה שיש מחסור לרעיו? מה אתה אומר אין מחסור לרעיו? עונה האלשיך הקדוש, יש מחסור, לא כי הם ירעיו, כי כך נגזר עליהם. הראיה, ממשיך הפסוק הבא, כפירים רשו ורעב. יש כאלה שהיו פעם טייקונים, היום המדינה מוחקת להם חובות כדי שיוכלו לשלם את שאר החובות. כפירים רשו ורעב. לעומתם יש גם דורשי השם שלא יחזרו כל טוב. אז מה אתה רואה? מה שאמר רבי נהוראי, מניח אני כל אומנות שבעולם ואיני מלמד את בני אל התורה, שאין העשירות מן האומנות ואין העניות מן האומנות. אתה רואה? אמרו לי הבנות, הרב אתה דמגוג. אמרתי להם, למה אני דמגוג? אתם יודעים מה זה דמגוג? אדם שמנצל את כישרון הדיבור שלו להפיץ שקרים. אמרתי להם, אני דמגוג, למה? אמרו לי, אתה יכול להכחיש שרוב האברכים עניים? אמרתי להם, ואתן רוצות להגיד שרוב העובדים עשירים? אמרו לי, היי. אמרתי להם, בסדר, אני אגיד לכם מה אתם רוצות להגיד. רוב העשירים לא נמצאים בכולל. אמרו לי, נכון, מה אתה אומר על זה? אמרתי להם, תראו בנות, מה אני יכול לעשות לכם? בילקוט שמעוני, במדרש ילקוט שמעוני, על מגילת רות, כתוב שהתורה הקדושה באה אל הקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תן אותי לשבט של עניים, לא רוצה אצל העשירים. אז אדם לא נהיה עני כי הוא בכולל, אלא מישהו כבר עני, יש לו את הזכות שהתורה מוכנה להתמסר אליו. זה הכל. ואם תאמר, למה באמת האברכים עניים? אם הקדוש ברוך הוא זה שמפרנס, והוא נותן לדונלד טראמפ הגאון 4 מיליארד דולר, ולזה 150 מיליארד דולר, אז הוא לא יכול לשים צ'ק של 10,000 דולר לכל אחד ששומר שבת כל ראש חודש? למה לא? תשובה. אולי אתם יודעים מי המציא את הרעיון הזה שאנשים ישבו וילמדו כל היום בלי להתפרנס, והקהל יצטרך לפרנס אותם. מי המציא את זה? החזון איש, לפני החזון איש, מתי המציאו את זה? שכר וזבולון. שכר וזבולון זה לא בדיוק ככה. כי שכר וזבולון, לשכר היה הרבה כסף. תסתכל בתרבות שלך. עתיר בנכסים. עתיר בנכסים.
נו? בגמרא זה כתוב. התשובה היא הקדוש ברוך הוא המציא זה. אתה יודע מתי? כשהוא החליט לא לתת לשבט לוי חלק בארץ. למה? השם הוא נחלתם. הם צריכים לעבוד בבית המקדש. סליחה, יש כאן מישהו כהן? אין כהנים? כמה פעמים בשנה אתה עובד בבית המקדש? כשעבדת, כמה זמן עבדת? שבועיים בשנה ולא רצוף. שבוע בחצי שנה ועוד שבוע בחצי שנה. הרי היו 24 משמרות כהונה. כל משמרת עובדת שבוע. אז אתה עובד שבוע בחצי שנה. בגלל זה לא לתת להם נחלה ושיתפרנסו מתרומות ומעשרות? לעשות מהם שנוררים? למה? למה? תן לי נחלה, אני אעבוד. בשבוע שאני בבית המקדש, חבר שלי ישקה את הגינה, מה הבעיה? התשובה היא, אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שלכל עם ישראל יהיה חלק בתורה. אז יהיה שבט שלם שישב ללמוד, ועם ישראל ייתן להם תרומות, ומזה הם יחיו. זה הכל. לכל עם ישראל יש את הזכות לתמוך בלומדי תורה, ובזה יש לכולנו את הזכות של התורה עצמה. אז למה אמרתי שזה בכל זאת מסירות נפש להיות אברך וזה? אם לא בגלל כסף, אז בגלל מה? התשובה היא, אתם יודעים מה הברכה הכי גדולה שיש לעם ישראל? ברכת הכהנים. אם תסתכלו במדרשים, מה שאתם לא חולמים, יש בברכה הזו. הכל, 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 יש בברכה הזו. כמה אותיות יש בברכת הכהנים? 60. אמר רבא בר בר חנא, אני ראיתי אותו, את האברך הזה ואת אשתו, הם צפרדע, בגודל של 60 בתים, מביאים את כל הברכה לעם ישראל. אז למה זה מסירות נפש? ככה. זה שהמחבל התפוצץ, זה בזכות הרמטכ"ל, מאז שהחלפנו רמטכ"ל, הכל נראה אחרת. וההוא שנרפא מסרטן, זה הרופא, ההוא יש לו ידיים של זהב. וההוא, האיש שנפקדה, לא, זה העסקן הרפואי הזה, הוא תמיד יודע לצלוף לאיזה רופא לשלוח. והאברך הזה, הוא סתם שנורר. זה המסירות נפש. כל הברכה באה לעם ישראל בזכותם, וכל העולם יורד עליהם. פרזיטים, אוכלי חינם, יושבים על הקופה הציבורית וכו'. אומר רבא בר בר חנא, אני ראיתי אותו. אבל אז הגיע הנחש. מי זה הנחש? היצר הרע. ומה הוא אומר? אנחנו מאוד אוהבים ללמוד תורה ומאוד מכבדים את התורה, אבל אי אפשר כולם, זה יושב על התקציב של המדינה ככה, ואי אפשר יותר. חוץ מזה, מי יהיה חייל, מי יהיה מהנדס, מי יהיה רופא. תשאירו 3,000 במוזיאון וכל השאר שיצאו. נו, אז מי יציל את המצב? העורב. אומרת הגמרא, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב, אלו תלמידי חכמים שמתאכזרים על בניהם כעורב. תלמידי חכמים מתאכזרים, זה הולך ביחד? התשובה היא ודאי, אני מאוד התאכזרתי לילדים שלי. הבנות שלי, שלחתי אותם ללמוד במקום שיסבירו להם שהכי טוב להם להתחתן עם תלמיד חכם, שהוא יישב ללמוד והיא תפרנס, היא תלד, היא תחפש, היא תנקה, היא תבשל והיא תנקה גם אחרי הבישול. אכזריות נוראה, אבל זה מה שמציל אותנו מהנחש הזה. אומר רבא בר בר חנא, הכל טוב ויפה, אבל מה עם תכלס? מה עם תכלס? מה אני אגיד לך? ראיתי שהעורב הזה עלה על איזה עץ. על איזה עץ? עץ חיים אילמה חזיקים בה. ומה החידוש הגדול? תראה כמה גדול כוחו של העץ הזה. הרי על העץ הזה היה גם ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל ותריעשר נביאים. על העץ הזה היה גם הרמב"ם והרשב"א, רש"י ורבינו תם. על העץ הזה היה גם הבעל שם טוב והגאון מווילנה, הבן איש חי והחזון איש. מה, וגם התלמיד, וואי, כמה גדול כוחו של העץ הזה? בא רב פאפא בר שמואל אומר לו, כבוד הרב, עשית דרשה יפה מאוד, אבל הכל פנטזיה. אין לזה שום בסיס כלכלי, שום היגיון כלכלי. ואני אגיד לך את האמת, כבוד הרב, לא מבין איך זה עובד, אבל הייתי שם, ראיתי זה עובד. אם לא ראיתי, לא הייתי מאמין, אבל זה עובד. לא יודע איך, אבל זה עובד. שימו לב רבותיי, אנחנו בשנת תש"פ, לפני 81 שנה. חורף תש"ד. 81 שנה אחורה, הרב כהנמן היה פליט מהשואה. המלחמה עדיין השתוללה באירופה, והוא פתח את ישיבת פוניבז' בבני ברק בפרדס בתוך בית אריזה.
כמה בחורים היה לו? 7 בחורים. יחד עם הרבנים היה מניין. הוא עשה תוכנית לבנות לעצמו, לישיבה בניין. עשה תוכנית לבנות בניין ל300 בחורים. חברים שלו, ראשי הישיבות, אמרו מסכן מרוב מה שעבר עליו בשואה, כנראה יצא מדעתו. אתם יודעים למה? בכל ארץ ישראל לא היו אז 300 בני ישיבות. שלחו לו פסיכיאטר במסווה של תורם, שישב איתו על התוכניות. אמר לו הפסיכיאטר, למה אתה עושה כזה בניין גדול? אמר לו, עוד יהיו לנו בעלי תשובות מהקיבוצים, ועוד יהיו לנו על עולים מרוסיה. מי חלם אז שיהיה דבר כזה, אבל ככה הוא אמר. עברו מאז 81 שנה עם כל הקיצוצים ועם כל ההתנכלויות ועם כל התקשורת, עולם הישיבות פורח, ישיבה של 300 בחורים, היום זו ישיבה בינונית בגודלה, זה לא כאילו משהו רציני. יש לך הסבר? יש לזה היגיון כלכלי? איך זה עובד בכלל? אם לא הייתי וראיתי, לא הייתי מאמין. אני אומר לכם, אני מסתובב, העבודה שלי זה לדבר בסמינרים של הבנות. אני מסתובב בכל הארץ. בכל הארץ. אתה לא מאמין, לא מאמין. איך יכול להיות בדור של האינטרנט, בדור הרדוד הזה, שהסתובבו פרצופים של ילדות, בנות 18, 19, פרצופים של טהרה, של קדושה. איך זה עובד? אם לא הייתי וראיתי, לא הייתי מאמין. אבל זה עובד. איך זה עובד? כי הכל בנוי על שכר ועונש. אתם הולכים איתי, אני הולך איתכם, וזה כל הסיפור, וזה כל התורה כולה. טוב, עכשיו שהגענו לפה, אולי אתם יודעים כבר מה עם הילדות? אתם זוכרים מה שאלנו על המילדות? איזה מין תירוץ מטופש? מה זה אין אצלנו מילדות? אז מה עשית עד היום? ואיך יכול להיות שהוא קיבל את זה? אומר ראש הישיבה רבי יהודה צד כזה של צדיק לברכה, אם הם לא היו הורגות את הילדים כי זה לא הומני, לא היה עוזר להם שום תירוץ, כי קניבל שמתרחץ בדם של תינוקות, אין לו בעיה עם עוד 2 גופות. היה הורג אותם בדי. אבל למה הם לא הרגו את הילדים? ותראינה המילדות את האלוקים, ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים. הגברת, זה הולך עם יראת שמיים? תגידי, מה שאת רוצה עובר. איך עובר? זה לא הגיוני. זה ההיגיון של התורה. הכל בנוי על שכר ועונש. וזו כל התורה. מספרים שהיה פעם קיסר שנקרא פרנץ יוזף, קיסר אוסטרו-הונגריה. והיה רב יהודי שהיה מאוד מקורב אליו, ויום אחד הקיסר נתן לו מקל הליכה מכסף, משהו מכובד ביותר, רק שלמעלה היה צלב. וצלב זה עבודה זרה שהכנסת שקצנו את העבד את העבנו כחרם. אסור להשאיר את זה בבית. אז הוא רצה להוריד את הצלב, רק הוא ידע שפעם הבאה שהוא בא לקיסר הוא חייב לבוא עם המקל להראות שזה שימושי, וכשהקיסר יראה שהוא הוריד את הצלב, הוא יוריד לו את הראש. טוב, מה עושים? הולכים עם הצד החזק. ומי זה הצד החזק? הקדוש ברוך הוא. אז הוא הוריד את הצלב. פעם הבאה שהוא הגיע לקיסר, הוא הגיע עם המקל, והקיסר מסתכל ואומר לו, מה זה? אז זה המקל שכבודו נתן לי. אמר לו, אני רואה, אבל למה חתכת לו את הראש? הוא אומר, לא, פשוט אני משתמש בזה הרבה, כי זה מאוד מכבד אותי. בהליכה זה היה קצת גבוה, אז חתכתי חתיכה עכשיו בדיוק טוב. אמר לו הקיסר, היה לך גבוה אז חתכת, אז למה לא חתכת מלמטה? לא, למטה זה היה בסדר, זה הגיע לרצפה. לא, זה רק מלמעלה זה היה גבוה. יכול להיות תירוץ יותר מטופש מזה? ואתם יודעים מה הקיסר עשה? הוא הסתכל על הקיסרית שלו ואמר לה, תראי כמה חכמים היהודים. זה רבותיי, זה כל התורה. הכל בנוי על שכר ועונש. ואיכשהו, אני לא יודע איך זה עובד, אבל את המצווה שהכי השם רוצה זה שנלמד תורה. ובעד זה הוא מוכן לשלם בלי סוף. בלי סוף. כל הברכה באה לעולם כשלומדים תורה. אני סיימתי, ואני רוצה להגיד לכם עוד סיפור קטן אחד וזה. יש בעיר העתיקה יהודי שקוראים לו הרב אביגדור נבנצל. הוא מגדולי וחכמי התורה, גדולי וזקני חכמי התורה שיש בדור,
ואני לצערי אף פעם לא זכיתי לראות אותו ולקבל ממנו ברכה. לפני 3 שבועות סידרו לי להיכנס אליו ולקבל ברכה. נסעתי לירושלים, ואני בקשר עם קלתו שגר איתו באותו בניין. עכשיו אני מבין שהוא גר בעיר העתיקה, הוא הרב של העיר העתיקה, אז הוא גר בעיר העתיקה. אבל לא יודע איפה. אז דיברתי עם קלתו, אמרה לי, תגיע לחניון של העיר העתיקה. אתם מכירים את החניון למעלה, לפני שאתה מתחיל לרדת לכותל. אתה מגיע לשם צלצל. צלצלתי, אומרת לי יופי, אז עכשיו תתחיל לרדת לכיוון הכותל. אבל תיסע לאט שלא תפספס אותי. עכשיו אני חושב לעצמי, ריבונו של עולם, אני יורד לכיוון הכותל, ומי גר פה? איפה יש פה בלגור? אתם מכירים את מה הבית הכי קרוב לכותל? פורת יוסף. בית אחד לפני פורת יוסף, שם גר. טוב, אבל הגענו, באתי עם אשתי והיינו מוקדם, אז היא אמרה, תעלו לגג. עלינו לגג, איזה נור, מצד אחד אתה רואה את הסילואן של הערבים, מצד שני אתה רואה את הרובע, מצד הרובע אתה רואה, אבל את הכותל לא רואים. למה? כי פורת יוסף מסתיר, שבעת פורת יוסף. אז היא סיפרה לנו, אבא של הרב נבנצל היה מבקר המדינה. קראו לו דוקטור יצחק נבנצל. כשכבשו את הכותל בשנת 67, אז הוא בא, הוא אמר, המקום הזה היה בית של רבי יוסף חיים זוננפלד. אני רוצה לקנות את המקום הזה, ואני רוצה לקנות פה דירה לי, לילדים שלי. המדינה הסכימה, הוא קנה את זה, ובנה בניין 4 קומות. בצד של הכותל, הוא לא בנה ככה. בנה חלונות. הוא רצה לראות את הכותל. ואז, אחרי שהוא כבר נפטר כנראה, לא יודע בדיוק מתי, באו פורת יוסף, אמרו, אנחנו היינו פה גם כן, אנחנו רוצים לחזור לכאן, לפני החורבן של הירדנים, אנחנו היינו פה, אמרו להם, אתם צודקים, תבנו מה שהיה לכם, היה להם קומה אחת, אמרו, תבנו קומה אחת. קיבלו את האישורים, בנו 8 קומות. עכשיו, הרב נבנצל רואה מהחלום שלו את הקירות של פורת יוסף. באו אנשים, אמרו לו, מילה אחת שאתה אומר, מורידים להם את הבניין, זה הרי לא חוקי. ענה להם הרב נבנצל, אני שמח מאוד לראות מהחלום שלי את בית המקדש בבניינו ולא בחורבנו. הישיבות זה בית המקדש בבניינו. מעדיף את זה מאשר לראות את החורבן של בית המקדש. אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו שאנחנו משכימים ומערבים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות ללמוד את התורה הקדושה ויהי רצון שנזכה הלאה והלאה והתורה הקדושה תביא עלינו את כל הברכות שבעולם, כל אחד מה שהוא צריך, שיבוא כבר שלום בעולם ובארץ, שיחזרו החטופים אמן ואמן.